בהתחלה, יש ריקורדינג. אז אני מתחיל. אנחנו מתחילים היום את הפגישה האינטראקטיבית של קבוצת הלימוד שלנו, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, פגישה מספר 202. היום זה 12 בספטמבר 2022. שלום נחמה ושלום ורה. Shalom, Professor Sheintuch. I want to express my condolences. I'm sorry about your sister-in-law. Yes. Okay. Thank you very much. Okay. It was 2 weeks of a very hectic situation, but it was short and וחסכנו ייסורים לאדם בן 82, סבתא ל5 נכדים. כן. Sie ist gewohnt in Israel oder in Argentina? Nein, in Israel. Sie ist geboren in Tel Aviv. Aber sie hat gelebt bis in Österreich. Sie ist gekommen zurück in Israel in 1969. Und damals hat sie sich bekannt mit dem größten Bruder von Tovan. And the rest is history. It's history. טוב, אנחנו היום נרצה לקדם כמה שיותר מהר את הקריאה של הטקסט של חיים גראדה. אנחנו כבר עוסקים בסיפור של גראדה כמה חודשים. נכון שכל פעם אנחנו גם עושים דברים אחרים, אבל מנסים כל פעם לקרוא כמה שורות, ואני חייב להגיד לכם שכאשר אנחנו קוראים את גראדה, ואתם קוראים ואנחנו מתרגמים מיידיש לעברית, זה פעם אחת אנחנו עושים את זה, אבל אנחנו עושים תרגום לעברית של הטקסט עוד כמה פעמים. אחד הפעמים זה התחלתי לפני חודש לתרגם את הסיפור של גראדה זיידה סוני מקלח מיידיש לעברית עם דוקטור מוניק דהן, וכבר פרסמנו באקדמיה עדו 14 העמודים הראשונים של הסיפור, וכתבנו שם Translation into Hebrew in Progress. היום אני המשכתי עם גליה שאולי שעובדת איתי במפעל דוב סדן, המשכנו לתרגם עוד מיידיש לעברית, ואני מוכרח להגיד לכם שכל פעם שאני קורא את הטקסט ביידיש כדי לתרגם אותו לעברית, אני מלא התפעלות. גראדה, כמו שאני תמיד אומר, מצייר במילים, והטקסטים הם יפהפיים, ואני כל פעם מתפעל מחדש מהסגנון של גראדה, וכל פעם שאני קורא שוב כדי לתרגם, אני מוצא דברים חדשים שקודם הבחנתי פחות. עכשיו, לפני שאנחנו ממשיכים לקרוא, ואנחנו בעמוד 29, אני אמרתי לאלנה
שהיום פותחת לנו את הפגישה מפני ששלמה סירקיס בגלל בעיות רפואיות לא יכול היה לפתוח, ואלנה ממלאת את מקומו. ואלנה כתבה לי לפני כמה ימים שהיא חושבת שאנחנו צריכים לתקן תרגום של מילה אחת כשקראנו זיידס ונייניקלח במקום, נדמה לי שזה היה עמוד 14, במקום שאיציקל מביא את אחותו וכתוב שאחותו is פרקוטט. ואנחנו הסברנו מה שהסברנו, ואלנה רוצה לתקן את התרגום שלנו ולהגיד תרגום מדויק יותר. אז אלנה בבקשה. יעל, אני יכולה להסביר, כן? כן. אתה שמעת מה שאני אומרת, כן? כן. אני ראיתי במילה פרקוטן שורש משפה רוסית. שורש שם קוט. במילה רוסית שם פועל צריך לומר קוטץ, במקרה שאני עושה פעולה למישהו אחר. למשל, אני פרקוט ילד, כן? אי אפשר לומר ברוסית מילה קוטציה שמשמעות פרקוטן זיך. לאטוף עצמי. מה ההבדל בין יידיש ובין רוסית? הבדל בפרפיקס. פרפיקס ברוסית אחר. יידיש לקח שורש מרוסית ולהוסיף פרפיקס פר. ברוסית אין פרפיקס הזאת. ברוסית משתמשים זה קוטצה זה. משתמשים הוא קוטצה הוא. פרפיקס זה, פרפיקס הוא, פרפיקס פרקוטצה. יהיה לי טוב בבגדים, בהרבה בגדים שלא צריך להשתמש. כן, ומה התרגום של המילה לעברית? תרגום בעברית אין גוונים האלה. לאטוף, רק מילה לאטוף. יש מילה לאטוף, אחת. כן. רק מילה אחת. אבל ברוסית אפשר להשתמש שורש קוט כמו שם עצם. זה קוטוק, זה קוטוק. דוס אומרת, פינה קטנה נפרדת מחדר גדול. וככה משתמשים. ככה משחקת שפה רוסית. אבל יש משהו שיידיש מאוד מאוד קשור בשפה רוסית. כל הזמן אני רואה שורשים מרוסית בשפה יידיש. זהו. אוקיי. עכשיו, לגבי גראדה, וזה חשוב להגיד, אני לא יודע אם אלנה שמה לב, אבל לי יש הרושם שגראדה משתמש במעט מאוד מילים שלקוחות מרוסית, כן? היידיש שלו היא קשורה לעברית, לשורשים בדיאלקטים הגרמניים, הרבה פחות מילים מרוסית. זה הרושם שלי.
עכשיו, לי היה חשוב שאלנה תקנה את התרגום של המילה פרקוטת, שהאחות של איציקל בבית המדרש היא עטופה בכל מיני, כן, עטיפות בגלל הקור. ואני לא זוכר איך תרגמנו שם, אבל כנראה ששם טעינו בתרגום, והתיקון של אלנה חשוב ביותר. עכשיו אנחנו נעלה, אם אלנה יכולה להעלות למסך, עמוד 29, שבו אנחנו נמשיך לקרוא ביידיש. את יכולה, אלנה? כן, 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 אני מחפשת. אוקיי. רגע. ואני מבין בינתיים אנה לא באה היום ודניאל לא בא, כן, כן, כן. אז אתם אוי, אוי, אוי. 3. כן, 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 רגע. ורה, נחמה ואלנה. כן, כן, אנחנו בעמוד 29. צריך לעשות יותר גדול? מה אומרת? ורה, מה צריך לעשות? כולם רואים? כולם כן. רואים? כן, כן. אוקיי. איזה שורה מלמטה? אולי יותר קרוב מאשר מלמעלה? ורה, את זוכרת? עמוד 29, איזה שורה מלמטה או מלמעלה? לא, אני צריכה לפתוח את הקובץ שלי, אז אני יכולה, עכשיו אני מחפשת. אני מחכה שוורה צריך לומר באיזה מקום אנחנו. כן, נחמה זוכרת אולי? לא הייתי. לא היית, אוקיי. Let's דיווח. אוקיי, אז אלנה תמצא את המקום ותגיד לנו איזה שורה, או מלמעלה או מלמטה. כן, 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 רגע. אנחנו עצרנו בעמוד 30, שורה... ורה, אנחנו כבר בעמוד 30? כן, כן, שורה יופי. רביעית, אוקיי. בלה סיימה את הביטוי שם, עד נקודה. אני רואה. קראנו. מילה? שורה רביעית מלמעלה. אז בבקשה, נחמה. נחמה, תקראי. ממילה בלויס. אוקיי. רגע. עמוד 30, שורה רביעית מלמעלה. לא, צריך להתחיל גדולדיק. איזו שורה זאת? רביעית, אחרי נקודה. שורה רביעית אחרי נקודה. גדולדיק. נחמה, בבקשה. הנה זה. בעמוד 30 אין זה בשורה רביעית. אני מצאתי. אוקיי. נחמה, בבקשה. Okay. אני מצאתי. Adam, ungeduldig und voll mit Garenisch. לא כתוב גרניש. גרניש. כן. Garenisch hat echt der durchsichtiger und lichtiger Räuch von die Käumens sich gerissen Aroif zu. עד פה. עכשיו יש לנו כאן כמה מילים לא קלות, אז תחזרי על מילה ראשונה, גדולדיק. איך תתרגמי גדולדיק? Ich weiß nicht, was אוקיי, מי יכול לעזור? איך נתרגם את המילה גדולדיק? בלי סבלנות. איך, אלנה? בלי סבלנות. ללא סבלנות. כן. גדולת זה סבלנות, זה שלילה. זאת אומרת, בחוסר סבלנות.
Was meint das auf English? Without patience. Okay. Oh, Emetzer hat nicht kein נכון. Geduld. Okay. נכון. Okay, so תחזרי על מילה הבאה, כן? okay, ungeduldig und voll mit Garnisch. פול גרניש. שוב מילה קשה, גרניש. מי יכול לעזור? מה זה גרניש? מה זה גרן ביידיש? אני מניח שאתם לא יודעים. גרן, זאת אומרת, מלא כיסופים, מלא נוסטלגיה. פול מתגרניש, זאת אומרת, ללא סבלנות, בחוסר סבלנות, ומלא בנוסטלגיה, כן? הלאה. Hat echt der durchsichtiger und lichtiger Räuch. אוקיי, רגע. אחרי המילה הוט, מה המילה הבאה? Hat euch der durchsichtiger und lichtiger Räuch von die... מהו הנושא? הוט זה פועל עזר של זמן עבר, אבל על מי מדובר? der רויך. נכון, זאת אומרת, העשן, der רויך, זה לא בן אדם, אלא שהעשן אין לו סבלנות, והוא מלא בגעגועים, גרניש, כן? עכשיו אני שואל את נחמה, מהו הפועל? מה קורה לרויך, לעשן? הוט מה? איפה הפועל העיקרי? Hat euch der durchsichtiger und lichtiger Räuch von die Käumens sich gerissen, אוקיי, מהו הפועל במה שקראת עד עכשיו? רויך הוט sich gerissen. העשן הוט sich gerissen. reißen זה לקרוע, אבל כאן sich reißen זה להשתדל לעלות למעלה, כמו שהעשן עושה. sich reißen להשתדל. אז העשן השתדל, כן? עשן שמשתדל מנסה לעלות למעלה, אבל לפני המילה רויך יש כמה תארים של הרויך, איך הוא נראה. אז נחמה, מה מדובר על הרויך? Hat euch der durchsichtiger und durchsichtiger. מה זה הדורchsichtiger רויך? המילה durchsichtiger, שם תואר לרויך. מי יכול להגיד מה זה עשן שהוא הדורchsichtiger רויך? שקוף. שקוף, נכון. מדובר על העשן, כן, שרואים על הגג, שהוא שקוף, ויש עוד מילה שמתארת אותו? lichtiger Räuch. lichtiger רויך. עשן שקוף ומלא אור, כן? והעשן הזה שהוא שקוף ומלא אור, hat sich gerissen, כן? הוא השתדל לעלות מעלה, כמו שרויך עושה, כמו שעשן עושה. תמשיכי נחמה. אפשר לשאול? מה את שואלת, אלנה? למה צו נמצא אחרון? גריסן הרויפצו. נכון. גריסן הרויפצו. הרויפצו זה צורה של מילת יחס. הוא השתדל למעלה, הרויפצו, לעלות למעלה. כן, תודה. כן, זה לא פרפיקס, זה מילת יחס. הוא השתדל, מה הוא השתדל? כלפי מעלה, הרויפצו.
עכשיו, אלנה, תקראי עד הרויפסו עוד פעם את כל המשפט, אולי יהיה לנו כבר יותר ברור, כי ניסינו לתרגם. אלנה, את כל המשפט, כן. כן, תודה. Ungeduldig und voll mit Garnisch hat euch der durchsichtiger und lichtiger Räuch von die Käumens sich gerissen Räuch zu. זהו, אז העשן פונדי קוימנס, מדובר על העשן של הערובות על הגג, כן? אומר גרדה, הוא עולה ומשתדל לעלות כמה שיותר חזק ומהר כלפי מעלה. נחמה, תמשיכי, ביידיש. רגע, יש בכל זאת עדיין שאלה על המילים שקראנו עד עכשיו? אין. כן. אין, אוקיי, אז נחמה תמשיך. Bloß bei die Altitschke ist der erste Ansog auf Frühling kein Simcha nicht gewähnt. תרגום, תחזרי על 2-3 מילים ותתרגמי. Only according to the קודם תקראי Bloß bei die Altitschke. תרגום. Only by or according to the כן. the elderly people, כן. the Altitschke. It's not one, it's many older people. נכון, זה רבים, it's plural. Okay. Is der erste Ansog auf Frühling kein Simcha nicht gewähnt? Is der erste Ansog? Der erste Ansog auf Frühling. The first announcement Ansog, the first announcement that Frühling, Aviv. Spring. That yeah. Spring is coming, then by the elderly people, the first announcement that Frühling is coming is kein Simcha nicht gewähnt. It was no celebration, right? It was no celebration. Why? עכשיו אנחנו קוראים הלאה לראות למה זה שיש announcement that celebration is coming, למה זה לא שמח, כן? Sie haben noch stärker spürt die eingegessene Wehtagen. עד פה. Sie haben noch stärker gespürt die eingegessene Wehtagen. Sie haben noch stärker gespürt. תתרגמי. מה זה gespürt? spüren זה to feel, להרגיש. They, the elderly people, haben gespürt noch stärker. When the Aviv baa, they felt even stronger. Die eingegessene Wehtagen. Tirgum. Wehtagen. Hurts or pains? The pains. עכשיו, they felt stronger the pains, and God says, eingegessene Wehtagen. Eingegessen, the pains which were eating their bodies. Essen, lechol. Eingegessen, which the teeth are eating the body. זאת אומרת,
שזה מרגישים את זה עוד יותר חזק, את הכאבים. כאילו הכאבים אוכלים את הבאדי, את הגוף. בסדר? כן. ממשיכים, נחמה. In die ausgetrinkte Beiner. In die ausgetrinkte Beiner. הם הרגישו יותר חזק, die eingegessene Weitoken, את הכאבים שאכלו, איפה? In die ausgetrinkte Beiner, בעצמות המיובשות, in the bones which were ausgetrinkend, the dry bones, their dry bones. בסדר? Ja. Una Klemenisch in Harzen, was die Talmidim wären als weniger. כן. והם הרגישו הזקנים הקלמניש in Harzen. They felt in their hearts, in the hearts of theirs, a Klemenish. איך נגיד קלמניש בעברית ובאנגלית? הם הרגישו לחץ בלב. They felt a pressure in their hearts while the spring was coming. Because they were elderly people, and in the spring, when you are not warming your bones in the Beit Midrash, you feel more your pains. Was die Talmidim wären als weniger. מהו הלחץ שהגישו הזקנים בלב שלהם? הלחץ הוא לא פיזי שלהם, אלא was die Talmidim wären als weniger. Spring, the students are less and less. Why, Elena? Why the students are less and less in the Beit Midrash? בגלל שחורף נהפך לאביב, בגלל שבחוץ נעשה חם ויותר נעים. נכון מאוד. זאת אומרת, הילדים, הרי הם באים לבית מדרש לא כדי ללמוד, הם באים כדי להתחמם. The children come to the Beit Midrash in order to get warm. And when it is also warm in the spring outside, they don't come to the Beit Midrash. It's a very sad description, but a very sharp one. תמשיכי לך. Wenn Meierke hat aufgehört kommen, hat Itzikel sich noch gehalten. Okay. תחזרי השתיים שלוש מילים ביידיש ותתרגמי. Wenn Meierke hat aufgehört kommen, so when Meierke stopped coming, right, hat Itzikel sich noch gehalten. Itzikel, I don't know how to translate that. Itzikel kept himself yet in the Beit Midrash. When Meirke stopped to come, Itzikel yet was in the Beit Midrash. Itzikel didn't live together with Meirke, but he stayed a little bit longer. Hat sich gehalten. Okay? He remained? He remained, right. Okay. He remained yet. He didn't leave immediately.
ממשיכים. Hagam von seiner Rede ist dem Reben kein gesund nicht zugekommen. תרגום. Hagam von seiner Rede also from the words Itzikus said, from what Itzikus said after Meirke left, and from his talk or from what he was saying? From his talk, yes. Is dem Reben kein gesund nicht zugekommen. Oh, the rabbi didn't, his health didn't come back or something? Didn't became stronger. Why? Because it seems, Grade doesn't say what Itziku said, but it seems that Itziku, when he talked to his Rebbe, he meant to leave also. ברור? אפשר שאלה? בירה, מה את אומרת? אני רוצה לשאול משהו. בבקשה. לגבי קריאה. aufgehört, aufgehört או aufgehört? איך לקרוא? את שואלת איך קוראים מילה מסוימת? כן, כן. איזה מילה? aufgehört או aufgehört. ולמה? רגע, אני לא מבין את המילה. אולי תקראי אותה בקונטקסט של עוד כמה מילים? בן מאירקה, עוד נחמה קראת, aufgehört. aufgehört. זה aufgehört when he stopped. כן, אני מבינה מה זה. אני לא יודעת למה קוראים הוא ולא אויף. אוקיי. ביידיש, בדיאלקטים שונים, כן? כאשר יש ו' וי', כן? אז ביידיש ליטאית לא אומרים אויף, אלא אומרים aufgehört. כן? ואיך אומרים ביידיש של איבו? סליחה? איך אומרים ביידיש של איבו? באיבו אומרים aufgehört. האויף הוא היפרקורקציה שנדמה לי שאין באף דיאלקט ביידיש. ו' וי', כן? זה או aufgehört ביידיש פולנית, או aufgehört ביידיש ליטאית. יש איזה יוצא דופן, exception, כאשר ו' וי', כן? קוראים או אוף או אוף, בדיאלקטים ביידיש. The Weinreich, in Weinreich's Wörterbuch, af, oder oif, mit der Präposition, das ist af. כן. Mit der Präposition, ja? איזה מילה למשל? אופן. לא אופן, לא אופן, אופן. לא אומרים אופן, אלא אופן, נכון. זה יוצא מהכלל כשו' וי' לא קוראים כו' וי'. Aber Asach, Redders und Lehners sagen oif. מפני שזה היפרקורקציה, כן? כי ביידיש שלהם לא אומרים אויף, אבל בגלל שהם למדו יידיש בבית ספר, אז לימדו אותם להגיד אויף. אבל אני זוכר שפרופסור שמרוק העיר לי על זה, כן? שזאת היפרקורקציה, ובדיאלקטים ביידיש אין אויף.
Und Judel Mark, hat angeheuben a Wörterbuch, nur mit Aleph, ja? כן. Judel Mark, schreibt, dass das ist af, kol hazman af, nicht זה לפי אוי. הדיאלקטים שיהודים דיברו, ולא אוי. למה? מפני שהוו יוד, כן? זה בא במקום הגרמנית ששם קוראים אוף, A-U. A-U הופך ליידיש לוו יוד, כן? אוף מחן בגרמנית, ביידיש אנחנו נגיד, נכתוב אויף מחן, כן? ויגידו אוף מחן, או אוף מחן. Für was haben sie nicht ausgemacht dem Waven Jud? Sie auf Yiddish, sie können ausgemacht a Wav und a Jud und right? Oder ausgemacht dem Jud. Gut, sie haben nicht ausgemacht, weil, wie wir haben schon einmal gesagt, die jiddische Orthographie geht Leute dem Modell von der deutschen Orthographie. Ob auf Deutsch schreibt man EU, Au, ist auf Jiddisch schreibt man Wov Yud. Okay? Ob wir sagen aufhören, okay? aufhören זה אויפרן, להפסיק, המילה שאנחנו מדברים עליה, כן? אז המודל הוא שלפי האותיות בגרמנית, התעתיק ביידיש הולך לפי שטנץ קבוע, אבל ההיגוי, איך שמבטאים את זה במילים, בדיאלקטים, זה שונה. דבר אחד זה המודל, אותיות לטיניות, איך כותבים אותם ביידיש, והדבר השני זה איך הוגים אותם, איך אומרים אותם. כן. כשאנחנו בגרמנית אומרים אוך, גם, ביידיש נגיד אויך ונגיד אויך. כן. טוב. לכמה ממשיכים? Itzekul hat erzählt, als in der jiddischen Schule, wo lernt bis 3 bei Tag, lachen von ihm die Kinder, weil tragt an Arbe Konfetso, right? כן. עכשיו גראדה מסביר מדוע הדברים של איציק לא מוסיפים בריאות לרבה. וגראדה אומר, מה איציק נספר לרבה? תחזרי על 2-3 מילים ביידיש ותתרגמי. Itzekul hat erzählt, as in der jiddische Schule, Itzekul said, or right, said, I guess. Itzekul said, or Itzekul told the rabbi, Ken, his rabbi, he told, what did he tell, Ken? As in der Yiddischer Schule, that in the Jewish school. In the Yiddish school, not the Jewish, but the Yiddish school. Atem zochrim, you remember, that Itzikul was not going to a yeshiva, was not going to a cheder, he was going to a Yiddish school where they didn't tell him to read Hebrew and they didn't tell him how to learn to pray. It was a secular Yiddish school. So Itzikul told the Rebbe that in the Yiddish school, not the Jewish school, the Yiddish school, Ken? Wo lernt bis 3 bei Tag, Ken. Where he learns until 3 in the afternoon. Right. Lachen von ihm die Kinder,
weil tragt an לא, Arbeit. לך מפונים לי קינדר. בתרגום. The children laugh at him. Laugh at him, yes. Weil tragt an Arbeit. I can't pronounce this. Arbeitskampfes. Okay. ארבע כנפות בעברית. ארבע כנפות זה four corners. את יודעת מה זה ארבע כנפס? Das ist a tzitzit? Like, זה טלית קטן, מה שאנחנו קראנו טלסקוטי, כן? זה טלית קטן שיש לו ציציות בארבע הקצוות שלו, ואני בארגנטינה, במשפחה שלי, עד גיל של בית הספר, לבשתי ארבע כנפס, ארבע כנפות, טלית קטן עם ציציות. Das is a vest, like a vest mit tzitzit? נכון, it's like a vest you put under your shirt, because this is the minhag, this is the manner Jewish children go dressed in their infancy when they are little children. Und how old until their age? When do they stop I wearing? guess that it is until Bar Mitzvah, if I am not mistaken. Okay? Please, if you can, go, some of you or all of you, into Google and write Arba Kanfot, and let's see what they tell us. I'm going to look in Weinreich. Maybe he has it, no? No, Weinreich is a dictionary. I want more explanation. So go into academia, into Google, and write Arba Aleph Reish Bet Ain Kanfot Kaf Nun Fei Vav Tav. Well, I have it here in Weinreich. Can I say what Weinreich says? What does he say? Yes. It's in Arabic Kanfis, the undergarment worn by Orthodox Jews, which covers the chest and upper part of the back, and which has an opening for the head and tassels on its four corners. כן, אבל לא כתוב עד איזה גיל. תיכנסו לגוגל. I can't go to Google from my Zoom. Like, okay. Because I only have one. ורה יכולות? Vera, שמעת? Vera? Okay. יחיאל שואל, את יכולה? מה אומרת ורה? אני מחפשת טלית קטנה. ארבע כנפות, כן? א' ר' ב' עין, ומילה שנייה, כ' נ' פ' ו' ת', בעברית. And this is not only a garment of Orthodox children. I was not an Orthodox child. I lived in a family of Jews who were, that's true, religious, but this was the usage of every Jew who used to be Jewish in the 19th century and in the 20th century, the first half.
ihr hat gewohnt mit eurer Ich habe gewohnt mit Seide? meiner Seide und Bobe von meiner Mames Zad. Und mein Bobe und meine Seide seinen gewähnt Jiden, was seinen gewähnt, was Mekayim gewähnt, Mitzvahs wie jeder Jid. Okay? כן, אז ורה, את מצליחה? פה יש ציטוט מספר כן. דברים. אם תעשה לך על 4 כנפות בסודך עושר. הציטוט הוא מאיפה? זה מה שחשוב. מדברים כ"ב, פסוק י"ב. בסדר, זאת אומרת, זוהי מצווה בתורה, ולכן יהודים הלבישו את הילדים שלהם עד לבר מצווה, כי בבר מצווה אתה כבר לובש טלית ממש. אז הלבישו את הילדים ב4 כנפות, ואני דוגמה לזה. נמשיך. נחמה. אוקיי. Ich sag ich, aber können sagen euch. Ich, der Tate, sagt, sagt, als halt nicht von die frommen Jiden. תרגום. Also, his father says that he doesn't. One moment. Which father? Itzikul's father? Right. No? Also, Itzikul's father, the son of one of the elderly people, says, "As halt nicht von die frommen Jiden." What does it say? That he doesn't. I don't know, doesn't respect the Orthodox Jews? He doesn't respect the religious Jews. Here we have Grade quoting the slippery slope, את המדרון החלקלק. הבנים, או אחד הבנים של הזקנים, אבא של איציקל, הוא כבר אנטי דתי. הוא אומר, I don't respect religious Jews. וזה בדיוק מה שיש לנו היום. במשפחתי המורחבת, אף אחד מהאחים של טובה לא מכבד יהודים שומרי מצוות. יותר מזה, they abhor them. למה? מכיוון שהם לא מבינים, הקרובים שלי, שדבר אחד זה מה שהתורה מלמדת יהודים איך להיות יהודים, ודבר אחר, איך שיהודים דתיים מתנהגים בצורה לא טובה. הם מערבבים את ההתנהגות של יהודים בימינו שטוענים שהם דתיים, עם מה שהיהדות מלמדת. אם יהודי דתי משקר, הקרובים שלי אומרים, היהדות משקרת. יש פה ערבוב של מושגים. האם אני מסביר את עצמי? נחמה. Maybe you want to say it in English. I didn't understand everything. Okay, I will say it in English. What Grade is... מה, אלנה? אפשר להסביר ביידיש. להסביר ביידיש, אבל אני רוצה שבגלל שאנשים מכל העולם שגם נכנסים לקורסים, קודם אגיד באנגלית ואחר כך אגיד ביידיש. What Grade is saying here about the son, the father of Itzikul,
one of the sons of the elderly people, is completely true in relation to our generation. I said before that I see it, hear it in my family, that the brothers of Tova, they don't respect religious people because a fallacy, a logical fallacy they do when a religious person behaves like a person who doesn't speak the truth because he is a person, not because he's religious. My family says Judaism is false. They make a melange between what Judaism tells us and what religious people who are not righteous people behave. What a person today who claims he's religious does, that does not tell us what Judaism is. And this fallacy is a very common thing today. האם הבנתם מה שאמרתי? האם אני מסביר את עצמי? כן, נחמה. כן. Okay. Yeah, but it doesn't it doesn't just happen in families. It happens between communities. I don't think the secular communities understand the Orthodox and vice versa. It's not just exactly. It's every נכון, זה לא רק פמילי, זה כמובן in the community. עכשיו אני אגיד את זה ביידיש, ולזום נף יידיש, das was gerade erzählt, als der Tate von Itzikus Tate, einer von die Sinn von die Skenen, halt nicht von die religiöse Jiden, ist sehr reale Sache euch in unsere Zeiten. Und ich habe gesagt, als heint zu Tag, wie ihr sagt, sei in Mishpoches und sei in Kehiles, Menschen machen einen logischen Toes. Wenn ein Jid, wo sagt, dass ist religiös, sagt liegen. Weil ein Jid ist ein Jid. Kann haben ein Jarmuke, aber kann handeln wie eine nicht reelle Person, wie eine nicht joischerdike Person. Sagen die Jiden heutzutage, oi ba religiöser Jid, sagt liegen, das heißt, als Jiddischkeit ist eine lignerische Religion. Das ist ein logischer Toes. Weil das, was Menschen heutzutage, viele, wenn sie haben eine Jarmuke, tun oder tun nicht, das lernt uns nicht, was ist Jiddischkeit. Jiddischkeit lernen wir nicht von den religiösen Jiden, nur Jiddischkeit lernen wir von der Teure und von den Perushim, von das, was steht in der Teure. Mein Baba hat gesagt, man weiß nicht, was tut sich unter den Jahrmarke.
נכון, מביישיש וסטוצח, und es ist sehr schwer zu mekayem sein Taryag Mitzvahs 613 Mitzvahs und ein Mensch, ich habe ein Chaver, was hat genommen die Jarmuke, weil hat gesagt, ich will nicht als man soll meinen, als weil religiöse Jiden handeln nicht, wie man darf, wird man sagen, dass Jiddischkeit ist nicht kein emesse Sache. Und der Chava-Meiner ist ein religiöser Jid, aber hat darauf genommen die Jarmuke, כדי מזון נזון דוס מזוגת כגן יידישקייט zu lieb religiöse Jiden. נחמה ממשיכים. Bei sei Dingen beim Taten am Mantel oder a Rekel, heißen sie im aufreißenden Unterschlag und gucken sie wohl und Flachs seien nicht zu neu genäht in einem. אוקיי, מה המילה הראשונה שאמרת ביידיש? בייס, בייס. לא בייס. כתוב בית עין תף, באייס. או באייס, באייס. באייס בזמן ש... כן? אוקיי. באייס זה דינגן beim Taten am Mantel oder a Rekel? עכשיו מספר איציקו, כן? מה יהודים אורתודוקסים עושים בזמן באייס זה דינגן beim Taten a Rekel. בזמן שיהודים אורתודוקסים דינגן, סוחרים, כנראה שאבא של איציק היה נותן לזכור אצלו בגדים. אז בזמן שאותם יהודים דתיים סוחרים אצל האבא של איציק הרקל, מעיל, כן, מה הם עושים? Heißen sie im Aufreißen dem Unterschlag. תרגום. They ask him, no, they... כן, oh, they ask him, זה בסדר, they ask him aufreißen, לקרוע, to tear apart, dem Unterschlag. The under robe or something, the undercoat, the under robe. איך אומרים אונטרשלג בעברית? Something you. כן? A schlag is a coat or a robe. לא, אונטרשלג זהו הבד שיש בפנים. הריפוד שיש למעיל מבפנים. תסתכלו במילון של ארכבי, אונטרשלג, איך הוא מתרגם את זה לעברית? I never הביטנה, know. זה בעברית אנחנו אומרים הביטנה. איך נגיד ביטנה באנגלית? ליינר. Oh, a liner. Oh. ליינר. אז הם מבקשים לקרוע, לפתוח את הליינר. למה? תמשיכי, נחמה. Und gucken sie wohl und Flachs seien nicht zu neu genäht in einem. והם מסתכלים, האם וול und Flachs בפשטן, seine nicht aufgenäht in einem, לא תפורים ביחד. הרי יש מצווה שאסור לערבב, כשעושים בד, אסור לערבב
וול עם פלקס. זה מה שקוראים כלאי, כן? כף למד א' י' מ' סופית. תחפשו בהרכבי את המילה כלאיים, כף למד א' י' מ', which is to put together wool with flax. מה זה פלקס בעברית? גם תסתכלו בהרכבי. זה פשטן. פשטן. אז כלאיים, ברגע שעושים בד בפשטן עם וול, זה אסור. שני סוגים שונים. זה נקרא שטנס. שטנס, בדיוק. זה שטנס. אז אפשר אולי בהרכבי לחפש שטנס. Das ist ein Wort, Shatnez, oder שטנס, das ist ein Wort. אני מניח שכותבים שין תת נון זין, ואפשר לחפש את זה בגוגל, שיסבירו לנו יותר ארוך מהו השטנס ולמה הוא אסור. וזה מדובר כאשר יהודים שומרי מצוות, כן, נזהרים לא ללבוש בגד שיש בו שטנס. תנסו בגוגל את הערך שטנס. דרה, אלנה, אתן יכולות? מחפשות? פשוט כתוב שאסור ללבוש דברים מפשטן איך זה וול? עשויים משני הדברים יחד. כן, פשטן ווול. איך אומרים וול בעברית? צמר. בצמר, כן. ולמה אסור? איפה זה כתוב? ודאי בתורה. מסבירים למה זה אסור. בגוגל? לא? אסור זהו אחד מאיסורי הכלאיים. אחד מאיסורים הכלאיים. כן. זה כמו למשל אסור לחרוש שדה עם שור וחיה אחרת, שזה לא כוחות שווים. כן? אוקיי, נחמה תמשיך. Ich habe gemeint, dass Flachs, das ist öfter like von Haar oder was meint לא, Flachs? פלאק זה פשטן. זה סוג של חוטים מחומר, כן, שעושים מזה בד. Can you explain that in English? Because I didn't understand the Hebrew. פשטן. זה פלקס. באנגלית זה פלקס, כנראה. Okay, I'll look it up in my English dictionary. Okay. Maybe I'm thinking of flaxen hair. Flaxen hair, I've heard of in English, but כן, אבל זה משהו אחר. Okay. אנחנו ממשיכים. Maybe somebody else can read now? אפשר? מה את אומרת? אפשר, Vera or Elena can Leonina, ja? Ich will sagen, Farvos, ich will als Nechama Zolein. Ich will mir sagen, was Gicher geht in den Text. Okay. Und der Fahr, also wie ihr hat a radiophonic voice, wird uns helfen. Okay.
Okay, das ist in Gänzele Fieselach. Was art es die frumme Jiden als unteren Unterschlag seinen Wohl und Flachs zunächst genäht in einem? יופי. Hat Itzikel gefragt. אוקיי. What does it? לא, Okay, תחזירי השתיים שלוש מילים. Was art es die frumme Jiden? What does it bother the religious persons, the Orthodox or the religious Jews as unteren Unterschlag, that under the lining שהביצנה, כן. seinen Wohl und Flachs zunächst genäht in einem, are wool and flax sewn together. Yeah. Zunächst genäht. Hat Itzikel gefragt. Itzikel asked. Okay. אז זוהי שאלה של איציקל. איציקל, who is a student of a Yiddish school, which is a not religious school, that didn't learn about the different things written in the Torah, because in the Yiddish school, he doesn't learn Torah. So Itzikel doesn't understand why is it forbidden. Okay, and here we have the word shatnez. Shin ein tet nun sein. Sie shatnez. Und in der Torah steht, als man Tor kein Shatnez nicht tragen, hat der Rebbe geantwortet. It's shatnez, and in the Torah, it states as that one cannot wear shatnez. Okay, garments with shatnez. Okay, תמשיכי. Hat der Rabbi geantwortet? The rabbi answered, or responded, or replied. כן, ועכשיו אני רוצה להגיד, התשובה של הרבי היא נכונה, אבל ככה אי אפשר להסביר לילד כמו איציק בן 7 או 8, מדוע אסור. זה הרבי לא יודע להגיד, הוא רק יודע להגיד שככה כתוב בתורה. אבל בשביל ילד בן 7 ו8, זה לא הסבר מספיק. ולכן גרדה מלמד אותנו הקוראים שהרבי לא יודע ללמד. יש ודאי סיבה עוד יותר עמוקה למה אסור, ולא רק ככה כתוב בתורה. Ich will fragen, für was ist der Rebbe nicht, hat nicht gewusst, weiß nicht, für was der Rebbe ist echt, wie hat gesagt, wie Tame Warte? Ja. Für was? Eine Frage, für was der Rebbe kann nicht erklären, Itziklen. Der Rebbe ist doch ein Altitschker, was hat öfter einmal gelernt. Der Rebbe hat sich nicht vertieft und לא התעמק in die Perushim Farvos. Der Rebbe hat einmal gelernt, das steht geschrieben in der Teure Azoi. Aber der Rebbe ist nicht kein Philosoph und der Rebbe hat nicht gelernt kein Perushim auf der Teure. Der Rebbe ist nicht kein Lehrer. Der Rebbe ist nicht kein Rebbe. Und das ist der größte Problem von der Erziehung von kleinen Kindern euch heutzutage. Als ein religiöser Mensch lernt seine Kinder, also steht in der Teure, das ist nicht genug. Wir können erklären eine Sache tiefer. למשל,
oi besteht, as Shatnes is a example, a dogma von Kilaim. As Kilaim is zu bearbeiten die Erde mit zwei Chayes, was haben nicht dieselben Koyach. Ein Ochs mit einem Esel. Das ist nicht kein gleiche Koyches. Und der Fall ist das nicht joischerdig. Und trogner Beget, genäht von Flachs und von Woll, von Material, was ist nicht dieselbe Starkheit. Ich weiß nicht, ich bin sicher, als in der Gemorre redet man wegen dem. Trogner Beget gemacht von einem Material von nicht gleiche Koiches. Ist so, wie man soll tun, an Arbeit mit zwei verschiedenen Koiches. It's not fair. Aber this is my guess. Because I guess that in the Gemorre, they are dealing with such a thing. But we cannot. Aber in Vilna, sie haben gewählt Rationalists, ja? Sie haben getracht und geplappelt und sie nehmen in Vilna, sie seien gewählt Rationalists, ja? Ja, aber nicht alle in einem Moment. Die Rationalists sind gewählt die Rabbonim, Lomdei Teure. Und der Ingen von nicht mischen zwei verschiedene Keuches, bin ich sicher, sie befinden sich in der Gemorre und mir redet wegen dem. Als die Poschete Menschen haben gewusst wegen Shatnes, aber sie haben nicht gewusst, für was. Sie haben nicht gewusst, für was. אפשר להגיד משהו? כן, בבקשה. יש לי רעיון. אני חושבת שאולי רבנים בבית כנסת הישן... לא רבנים, אלה לא רבנים, לא, אלה הם זקנים. לא רבנים, הזקנים האלה. הם לא רבנים, הם זקנים הם לא פשוטים. היו רבנים, אז אולי הם בעצמם לא ידעו. הם ידעו ככה מדורי דורות, שככה זה אסור וזהו. ודאי, הרי לא יכלו להסביר. חלק גדול של היהודים לא התעמקו או לא היו מסוגלים להתעמק בפירושים. חלק גדול של היהודים נהגו כי ככה עשו, כמו שאת אומרת, מדורי דורות. אבל זה לא אומר that there is no a more profound layer to the whole thing. Okay. Als es gewinnt ein Unterschied zwischen die Heiche Rabbonim und die Poschete Menschen. Sicher, verständlich. Aber die Poschete Jiden haben respektiert die Rabbonim. Aber die Sinn von die Skenim, sie sind schon gewähnt Chilonien, sie haben schon nicht verstanden, als es ist da eine höhere Madrege zu verstehen, die Teure, weil sie haben allein nicht gelernt, Teure. This is the slippery slope. זהו המדרון החלקלק. הבנים של הזקנים נהגו לפי ההלכה כי ככה לימדו אותם. הבנים של הזקנים לא למדו תורה ולכן כבר לא הבינו. והנכדים למדו בבתי ספר ביידיש. Und heutzutage, das ist dasselbe. Ich hab gehört, also mit
mentues. You know, azoi tut men das. Frag nicht kein Frages. You know, don't krieg nicht da rein in die, you know, Verwas, wie azoi. Azoi, yeah. כן. הסיפור של גראדה הוא מאוד אקטואלי, כי הוא מתאר מציאות שמביאה לסליפרי סלופ. Aber sehr wenig Morim oder Morot oder Chachamim, very few Chachamim can wissen und seinen gute Melamdim und Lehrers, sehr wenig in der Schitte von die nicht religiöse Schulen, aber in die Yeshivas, dort vernimmt man Sachen mit oder die Sachen in a tieferer Madrid. כן, נחמה ממשיכים. אוקיי. רגע, איפה אנחנו? אוקיי, יש לנו עוד 10 דקות. כן. Okay, Itzikel hat weiter gefragt, für was steht Azeh in der Teure? Opa, האיציק לזה הוא, he is Dennis the Menace, כן? הוא שואל שאלות רציניות מאוד. תתרגמי. Okay, Itzikel asked again, noch einmal weiter, for was steht Azeh in der Torah? Why does it state as such in the Torah? So Itzikel is, it's not enough for him that to say to him like that it's written. He's asking why is written like that. תמשיכי. Hat der Rebbe herausgekratzt, als keiner weiß nicht akkurat die Emesse Siebe, für was man Tor kein Schattnis nicht tragen. תחזרי על 2-3 מילים ותתרגמי. Hat der Rebbe herausgekratzt, the rabbi, a sound came out. He sighed, okay, he sighed. Out of sorrow because he doesn't know either, okay. As keiner weiß nicht akkurat, that nobody knows for sure or accurately or precisely, the emesis sibe. Okay, here we have the point where Grade tells us that the elderly people are not qualified at all to be teachers of the Enikach. תמשיך. Die emesis sibe, for was mentor kein Schattnis nicht tragen. The real reason why one cannot wear Shatnez. Okay, and I am sure, אני בטוח, שבשרשרת הפירושים לתורה במשך הדורות, היו רבים שכן ניסו להסביר מדוע, אבל זה הזקנים לא יודעים. ומי שלא לומד תורה ואת הפירושים, גם לא יודע ולא ידע. Ich habe nur eine Frage. Ihr hat eine Scheile, ihr wendet sich zu wemmen frumme Kreis. Weil es sei... Wemmen was? Wemmen frumme Kreis, wenn sich ihr wendet sich on to Azah Shaila. You personally, because S is Lubavitch, S is Bobovur, okay. S is... You are speaking about myself, but first I will answer you
about the general question. You are asking today, if I understand your question, today, if you as a Jew has a question about what is written in the Torah, to whom will you go to ask the question, right? Well, I would go to the Lithuanian Orthodox Kaizen, not to the Lubavitch, but that's me. Nechama, I am asking. This is the question, a general question you are asking today. To whom will you? So it depends. It depends who is your religious authority, if you have one. If you are a secular Jew, you have no religious authority and you don't ask such questions. If you are a Jew who respects religious authorities, it depends who is the religious section you are aligned with. And now, I understand that you, in this moment, you ask another question. You ask me personally, if I have a question about Shatnez, why it is written, to whom I myself, Yechiel Shentuch, will go and ask, right? Yeah. Okay. If you are asking me personally, I will go to the 42 volumes of Harav Even Israel Adin Steinsaltz, and I will look if in the Talmud he explained and translated into Hebrew, there are things which are connected with Shatnez. This is the first thing which I will do, is to look what is written in the Talmud via Steinsaltz, who translated the Aramic parts of the Talmud into Hebrew. Afterwards, even if I will find in the Talmud, and even if not, I will go and see what are in the National Library books which declare what is the whole business with Shatnez. And I am quite sure that in the National Library, during the centuries, there are rabbis who wrote about the question of Shatnez. But to do all that, I have to learn Torah. And a secular Jew will not take the pains to learn. This is the problem. This is the tragedy in our generation, that secular Jews are disconnected with learning Torah, have no motivation, and don't even guess that there is a reason and a logic to try to understand what is written in the Torah by the big chain of being Jewish and interpreting the Torah during the generation, because this is the reason of the term to learn Torah. To learn Torah means to learn what the generations tried to understand what Judaism is and what is written in the Torah and why. אבל זה כתוב בתורה או בתלמוד? אם זה כתוב בתורה, יש קונקורדנציה עם כל מילה שיש בתורה. לא, מה שניסיתי להסביר, שללמוד תורה זה ללמוד מה שכתוב בתורה,
ואיך מפרשים במשך מאות שנים רבנים שונים, אנשים שונים, את מה שכתוב. ללמוד תורה זה לא רק מה שכתוב בתורה, כי מה שכתוב בתורה, כדי להבין אותה, כל מיני אנשים בתקופות שונות הסבירו בצורה שונה. אז זה נקרא ללמוד תורה. הרי את התורה, מה שכתוב בה, כל אחד מבין אותה בצורה אחרת. אבל הוא מבין אותה על בסיס מה שדורות קודמים הסבירו. ללמוד תורה זה לעקוב אחרי המבנה של הפירושים דור על גבי דור בהתחשב במה שדורות קודמים אמרו. ללמוד תורה זה לא זה לזלזל בדורות הקודמים. בימינו האנשים החילוניים אומרים מה שדתיים אמרו בדורות קודמים זה לא שווה כלום, זה לא לוגי, זה לא רציונלי, זה דתי, זה לא. אנחנו יודעים את ההיגיון הצרוף, אנחנו מתחילים להסביר מההתחלה בלי להתחשב מה שדורות קודמים אמרו, ופה הפשלה, פה לדעתי הכישלון הלוגי. אין לנו שום סיבה להאמין שדורות קודמים לא היו רציונליים ולא חשבו בהיגיון, רק שהם האמינו שהתורה ניתנה למשה מסיני, ובשבילם המושג אלוהים והתוקף האבסולוטי שמה שכתוב בתורה הוא דבר שצריך להתייחס אליו. בימינו החילוניים ביטלו את כל המורשת הזאת, כי הם חושבים שהם החכמים הגדולים, וביטלו את הגישה של דורות קודמים. ולדעתי זוהי הטעות הנוראית. טוב, אני חושב שהגענו. כן. האם יש שאלה או קומנטר לפני שאנחנו מסיימים? טוב. תודה רבה. בבקשה, אנחנו מסיימים, ואני מודה לאלנה שבמקום שלמה פתחה היום, ואני מאחל שהיא תפתח גם ביום חמישי. היום זה יום שני. אז אלנה, אנחנו נשמח שביום חמישי תפתחי שוב. תודה רבה לכם. Ничто фарвос. Schönen Dank, Elena. Okay. Okay, Okay, Dank. אז אנה ושלמה